פרק ו. ויריחו סוגרת ומסוגרת מפני בני ישראל, אין יוצא ואין בא. ויאמר אדוני אל יהושע, ראה, נתתי וידך את יריחו ואת מלכה, גיבורי החיל, וסבותם את העיר, כל אנשי המלחמה, הקף את העיר פעם אחת, כה תעשה ששת ימים. ושבעה כהנים יישאו שבעה שופרות היובלים לפני הארון. וביום השביעי תסובו את העיר שבע פעמים, והכהנים יתקעו בשופרות. והיה במשוך בקרן היובל, כשומעיכם את קול השופר, יריעו כל העם תרועה גדולה, ונפלה חומת העיר תחתיה, ועלו העם איש נגדו. ויקרא יהושע בן נון אל הכהנים ויאמר עליהם, שאו את ארון הברית, ושבעה כהנים יישאו שבעה שופרות יובלים לפני ארון אדוני. ויאמר אל העם, עברו וסובו את העיר, והחלוץ יעבור לפני ארון אדוני. ויהי כאמור יהושע אל העם, ושבעה הכהנים נושאים שבעה שופרות היובלים לפני אדוני, עברו ותקעו בשופרות, וארון ברית אדוני הולך אחריהם. והחלוץ הולך לפני הכהנים תוקעי השופרות, והמאסף הולך אחרי הארון, הלוך ותקוע בשופרות. ואת העם ציווה יהושע לאמור, לא תריעו ולא תשמיעו את קולכם, ולא יצא מפיכם דבר, עד יום אומרי עליכם, הריעו והריעותם. ויסב ארון אדוני את העיר, הקף פעם אחת, ויבואו המחנה וילינו במחנה. וישכם יהושע בבוקר, ויישאו הכהנים את ארון אדוני, ושבעה הכהנים נושאים שבעה שופרות היובלים לפני ארון אדוני, הולכים הלוך ותקעו בשופרות, והחלוץ הולך לפניהם, והמאסף הולך אחרי ארון אדוני, הלוך ותקוע בשופרות. ויסובו את העיר ביום השני פעם אחת, וישובו המחנה, כה עשו ששת ימים. ויהי ביום השביעי, וישכימו כעלות השחר, ויסובו את העיר כמשפט הזה שבע פעמים. רק ביום ההוא סבבו את העיר שבע פעמים. ויהי בפעם השביעית, תקעו הכהנים בשופרות, ויאמר יהושע אל העם, הריעו, כי נתן אדוני לכם את העיר. והייתה העיר חרם, היא וכל אשר בא לאדוני, רק רחב הזונה תחיה, היא וכל אשר איתה בבית, כי החבאת את המלאכים אשר שלחנו. ורק אתם שמרו מן החרם, פן תחרימו ולקחתם מן החרם, ושמתם את מחנה ישראל לחרם, ועכרתם אותו. וכל כסף וזהב, וכלי נחושת וברזל, קודש הוא לאדוני, אוצר אדוני יבוא. וירע העם, ויתקעו בשופרות, ויהי כשמוע העם את קול השופר, ויריעו העם תרועה גדולה, ותיפול החומה תחתיה. ויעל העם העירה איש נגדו, וילכדו את העיר. ויחרימו את כל אשר בעיר, מאיש ועד אישה, מנער ועד זקן, ועד שור ושה וחמור, לפי חרב.
ולשניים האנשים המרגלים את הארץ אמר יהושע, בואו בית האישה הזונה, והוציאו משם את האישה ואת כל אשר לה, כאשר נשבעתם לה. ויבואו הנערים המרגלים, ויוציאו את רחב ואת אביה ואת אמה, ואת אחיה ואת כל אשר לה, ואת כל משפחותיה, הוציאו ויניחום מחוץ למחנה ישראל. והעיר שרפו באש, וכל אשר בה, רק הכסף והזהב, וכלי הנחושת והברזל, נתנו אוצר בית אדוני. ואת רחב הזונה, ואת בית אביה ואת כל אשר לה, החיה יהושע, ותשב בקרב ישראל עד היום הזה, כי החביאה את המלאכים אשר שלח יהושע לרגל את יריחו. וישבע יהושע בעת ההיא לאמור, ארור האיש לפני אדוני אשר יקום ובנה את העיר הזאת את יריחו, בבחורו יסדנה ובצעירו יציב דלתיה. ויהי אדוני את יהושע ויהי שומעו בכל הארץ.